אלי, מה העניינים? מה שלומך? קודם כל, יש לך שם נורא נורא יפה. אלי לבץ, יש פשוט שם יפהפה בעיניי. ורציתי לאחל לך שתהיה לך שנה נפלאה, שנה מצוינת, שנה שתאהבי את עצמך קודם כל, ותזכרי שאנשים שאוהבים אותנו ואנחנו אותם, זה הכוח שלנו בחיים, ולפעמים אפילו אם זה לא המון, זה נותן המון כוח, ואני סומך עלייך ש... את תשתלבי ותעשי את מה שנעים לך וטוב לך בחיים, אני סומך עלייך ממש. ואני רוצה לאחל לך טוב ובריאות ואהבה ושמחה. ועוד תראי שיום יגיע ומכל קצוות רקיע, כולם יבואו להריע לכבודך. אין לי ספק בזה. רן.